נקודה אחת פה שצריכה להשתנות בשביל שתוכל להוריד את הרגל, והיא לא קשורה בכוח, כל השאר פשוט יורד. זה תנועה. את היד שלך? יש תנועה, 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 אתה משחרר פה, גם למקום חדש. אני באותו חופש, ועדיין כי לכל דבר בגוף שלי יש משקל, אני הולכת להצליח להגיע למקום החדש, אוקיי? אבל אז אני מציירת,